איציק, עקב זה שלא עשית היום את הטקס עם הנחשים, טקס המזל, אתה לא תפתח היום בהפתח. מה? איציק לא פותח? איציק זוהר לא פותח. הרגשתי שאני יכול לחנוך מישהו מעצבים. אני לא מבין איך אנחנו הולכים לנצח במשחק בלי איציק. שיט, אתה מדבר איתנו כמה חשוב לך לנצח, כמה אתה רוצה וכמה אתה משתולל וזה ו... איציק לא פותח. פאניקה מורגשת. אפשר לראות את הבהלה הגדולה בעיניים של כולם. אני חושב שאיציק זה סוג של מנהיג שחובה שיהיה שם. הוא חלק מהקבוצה, והוא אחד השחקנים החשובים שלנו. אבל לא נעבור לסדר היום, כמובן, כשמישהו לא ממלא את התפקיד שצריך לעשות. מקבל את מה שאתם אומרים. אני חושב שאתם עושים טעות, כי החבר'ה פה סומכים עליי מאוד ואתם יודעים את זה. לכולם ירד הביטחון, לכולם ירדה המוטיבציה. זה מבחינתי פגע בי יותר אפילו מזה שלא פתחתי בהרכב.